רון מונצה, מנהל חדר מסחר שוק אמריקאי וחוזים עתידיים. ככה אנחנו בעסקה כרגע על הדקס, הנה נכנסנו בדיוק ברגעים אלו, העסקה פעילה, אפשר לראות את ההתנהגות. אני כרגע כאן לקחתי עסקת לונג, אני רואה את האירו מתחלש, יש לנו כאן את החוזים, אני מסתכל על הדקס מתחזק כרגע, אוקיי, אני מסתכל עליו הוא מתחזק. בנוסף יש לנו כאן את ארצות הברית, אוקיי, ארצות הברית כרגע גם מתחזקת, אוקיי, אני מסתכל על ארצות הברית ואני רואה את ארצות הברית מתקפלת יחסית למעלה, אוקיי, בדקות האחרונות. נראה טוב, אני מאוד מאוד מקווה שהפוזיציה תלך לכיוון שלנו. עוד הפעם, העסקאות זה עסקאות קצרות, יש לנו כאן בעצם ירידות אנמיות, ירידות בסטרגלין, היה כאן תפיסת סטופים מאוד מאוד ברורה, ומפה עכשיו אנחנו מתחילים לתפוס. הנה אנחנו רואים עכשיו בהחלט את הדקס עולה חזק מאוד, פוזיציה שאני רוצה לראות איך אנחנו מנהלים אותה. יכול להיות שנתפוס כאן עסקה שהיא עסקה קצת יותר ארוכה, היא עסקת סקלפ, כן, אבל בואו נראה איך השוק מתנהג. אז ככה זה נראה כרגע טוב, אנחנו עוד מעט ככה מגיעים כבר כאן לאזור קריטי בגרף, אזור קו מגמה, אבל יש לנו עוד יחסית הרבה נקודות, פחות או יותר סדר גודל של עוד 20-30 נקודות. כרגע אנחנו בתוך הפוזיציה, בואו נראה ונעקוב. אנחנו יכולים לראות כאן את ה-P&L, רווח והפסד, עסקה מאוד מהירה, יחסית לזמן, לכמה דקות שאנחנו כאן בתוך עסקה. שוק מאוד מאוד תנודתי, מאוד מאוד תנודתי, שעכשיו 4.42, יום שישי היה נתון תעסוקה גם, אני אדבר על זה, כבר דיברנו על זה מקודם, אבל נדבר על זה בהמשך, גם שבוע הבא בסקירת השווקים. נראה שיש כאן כוח חזק כלפי מעלה כרגע, עדיין. רגע תנועה טובה כלפי מעלה, בואו נראה איך אנחנו מתקדמים. אני רוצה לראות את ה-S&P כרגע, ה-S&P כרגע נבלם, שימו לב איזה עוצמות, דוחף את הדקס גם כלפי מעלה, נותן לו כמו שאומרים רוח גבית. הדקס היום היה בירידות מאוד מאוד חזקות, קרוב לגם הגיע ל3%. אנחנו נראה בעצם את ה-S&P כרגע,
איך הוא מתנהג, ככה הוא נראה בגרף יומי, זה הדקס באינטרוול יומי, דקס היה היום יחסית חלש, אוקיי? יכול להיות כאן בהחלט מעניין, יכול להיות כאן מכה מאוד מאוד רצינית למעלה, וכמו שאומרים גם תפיסת סטופים של האוקר הזה, זה יכול להיות מהלך מאוד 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 חזק מבחינת רווח כלפי מעלה, אבל צריך להיות גם זהירים מאוד. בואו נמתין, אנחנו כמו שאומרים בעסקאות סקלפ לוקחים, הולכים הביתה. אני רוצה לראות את התגובה של השוק, האם יש לנו כאן כוח, האם לחילופין אנחנו נבלמים, ואם אני אראה שאנחנו קצת נבלמים, אנחנו נסגור את הפוזיציה. כרגע התמונה נראית בסדר, סבירה. אני מסתכל על ארצות הברית ואני רוצה לראות גם אותה מתחזקת, אני רואה אותה בצורה חד משמעית מתחזקת. בואו נראה. אגב, נתון ככה, כרגע האירו דולר נראה יותר כלפי מטה, אבל עוד הפעם, הגענו כאן לאזורים של רמות מאוד מאוד קריטיות, אוקיי? אזורים קריטיים, נבלמנו כאן, שברנו את הרמה, יכול להיות כאן גם פולס, אבל יחסי הכוחות עדיין לטובת המוכרים כאן, אז צריך להיזהר. בכל מקרה, אירו יורד, הדקס צריך להתחזק, וזה טוב לנו, זה טוב לנו בהחלט. בואו נראה איך אנחנו מתקדמים עם הפוזיציה. הגענו כרגע כאן לאזורי ממוצע בולינגר, אוקיי, נבלמים עליו. אני רוצה לראות שיש לנו כאן פריצה מעל הבולינגר, זה יחזק לנו כאן את העסקה. אני מאוד מאוד מקווה שזה יעשה את זה, וזה ייתן לנו בעצם את ההתפתחות לטרנד העולה. יש כאן אזורי רמת תמיכה, בלימה נוספת, שתי בלימות, אני מקווה מאוד שאנחנו נשאר ככה מעל. בעצם היה כאן תפיסת סטופים, אפשר לראות את הסטופים האחרונים כאן נתפסו כרגע, אוקיי, הסטופים הקלאסיים, מה שבעצם מפה יכול לבוא איזה גל חזק של עליות, זה פחות או יותר באזורים שעכשיו אנחנו נמצאים. הנה בדיוק זה קורה, שימו לב, היה תפיסות סטופים, ירידות עם הטרנד בעצם, ומפה אנחנו מאוד מאוד מקווים, וזה נראה ככה, עדיין מעל הבולינגר, אנחנו מעל אזורי הבולינגר. בואו נקווה שאנחנו נשאר באזורים האלה ומפה נצא כלפי מעלה את המשך הטרנד שלנו, לפחות כמו שאומרים בטווח הקצר. טרנד בטווח הקצר הוא טרנד שבעצם נהיה מטרנד יורד לטרנד עולה, ואנחנו מצפים שימשך כלפי מעלה.
אוקיי חברים, אנחנו נמשיך בעוד מספר דקות, אנחנו נחזור. טוב חברים, אנחנו עדיין בתוך הפוזיציה, הפוזיציה מתמהמת, קצת יורדת, קצת עולה. אנחנו כאן על אזורי הבולינגר, אני ממתין עוד לראות את ההתפתחות. אנחנו עולים ויורדים סביב אותו אזור, פחות או יותר 20-30 נקודות למטה, למעלה. אני ממתין כרגע ואני רוצה לראות את ההתפתחות. ארצות הברית קצת נחלשה, אבל היא מתחילה להיבלם שוב. אני רוצה לראות בהחלט שיש לי כאן עוצמות שוב. כרגע היא איפשהו משחקת באזורי אותה נקודה. אני כן רואה כאן קצת כוח של מוכרים, אבל עדיין זה לא אומר, זה עוד לא בא וכמו שאומרים משנה לי את התמונה, מסיבה פשוטה. אני אראה לכם משהו, באזורי הירידות האלה היה כאן ירידות בצורה אנמית, סוג ירידה במבנה שנקרא סטרגלין, עד לשתיית הסטופים. בדרך כלל בדברים האלה מתחילים לבוא כאן קונים, בעצם היה ירידה, הורידו את המחיר, תפסו כאן סטופים ובעצם חוזרים עם המחיר חזרה למעלה. אני כרגע עוד ממתין, בואו נראה את ההתפתחות, אני חוזר אליכם בדקות הקרובות. טוב חברים, ככה אנחנו חוזרים, שימו לב, אחר 2-3 דקות, שימו לב את העוצמות שבאים, זה בדיוק מה שדיברתי, ירידות, שימו לב למחזורים, איך מתחילים לבוא כאן באזורי הבלימה, קונים בארצות הברית, מתחבר לנו כאן עם אזורי בולינגר, אירופה גם מתחזקת בעקבות זה, שימו לב את הלחץ עכשיו בדקס, איך יש עוצמה של קונים, הוא חופף ביחד עם השוק האמריקאי. אני רוצה כאן לקחת, יש כאן טרייד טוב, אני מאמין שיכול להיות עוד מעט כאן עוצמות עדיין, אני עדיין, כמו שאומרים, בהנחת יסוד למעלה, אני ממתין, רוצה לראות את ההתנהגות, נכון, אנחנו משהו כמו 20 דקות, חצי שעה לטרייד, אבל חשוב לי גם, כמו שאומרים, למצות את המהלך, יכול להיות כאן מהלך מאוד מאוד טוב, יכול להניב לנו רווח מאוד יפה, בטווח קצר יחסית של שעת מסחר אחת. כרגע אנחנו בהחלט נראים טוב, אבל עדיין צריך להמתין ולראות את ההתנהגות. אני מאמין שעוד מעט אנחנו כבר נתחיל לראות תנועות יותר עם כיוון. אני חושב שזה גם יהיה אוטוטו. הנה הגענו לאזורי הבולינגר, בבולינגר נבלמנו, יש לנו כאן איזה פולס ברק קטן באינטרוול מאוד מאוד נמוך, אינטרוול של דקה, שהמשמעות שלו היא יחסית אנמית, אבל אנחנו רוצים לראות את ההתנהגות, שימו לב איך בעליות המחזורים גדלים, בתיקון המחזורים מתכווצים, זה מראה לנו דווקא על עדיין כוח של קנייה. ארצות הברית אם הייתה קצת דוחפת יותר את השוק כרגע למעלה, כמו שאומרים באירופה היינו רואים את התנועה בצורה קיצונית יותר טובה. שימו לב, היה לנו שבירה למעלה, ירידה למטה, שוב למעלה, היבלמות על הרמה מעבר. אני מאמין מהאזורים האלה עכשיו אנחנו יכולים להתחיל לראות שיכולים לחזור קונים. אוקיי, אני רוצה לראות איך הרמה כאן תתנהג, אנחנו משחקים עליה הרבה, וזה מבחינתנו מראה לנו גם את עוצמת הרמה, את התנהגות המשחק על אזורי 1921 באזורי ארצות הברית, על ה-S&P. מפה דווקא אני מחפש כן את השינוי כלפי מעלה, אוקיי? ובוא נמתין, בוא נראה, זה נראה כרגע בסדר, אירופה בסדר כרגע, כלומר היא הייתה בירידות מאוד מאוד חזקות, אבל מתחילים לראות כאן איזה שינוי מומנטום, לפחות לטווח כמו שאומרים הקצר, תמיד אנחנו בטווח הקצר. הנה אנחנו רואים את זה, זה מתחיל להגיע, רק אנחנו כאן צריכים קצת חיזוק מהשוק האמריקאי. שוק האמריקאי בגלל
התנועה שלו כרגע קצת למטה, אירופה מתקשה לעלות, וזה מה שמכביד כרגע על הדברים, על העסקה כמו שאומרים, על המומנטום, אבל בוא נראה, הנה, זה נראה טוב כרגע, אירופה מתחזקת יותר, בוא נראה עם ארצות הברית, אני ארד כאן לאינטרוול נמוך, אינטרוול דקה, מתחילים לראות גם שינוי של יחסי כוחות, קונים טובים, ירידות אנמיות, צריך לראות כאן איזה כבר תנועה, זה האזורים שאנחנו נחפש את התנועה היותר חדה, ואני מאוד מאוד מקווה שזה ילך איתנו, זה נראה ככה. זה הסבלנות, שאנחנו תמיד מדברים בקורסים על סבלנות, פה הסבלנות נמדדת, סוחר טוב צריך, כמו שאומרים, להמתין, להבין את הכיוון, לתפוס את הטרייד, לשבת בסבלנות ולהמתין לקחת כסף הביתה. יש כאן פן פסיכולוגי מאוד מאוד חזק, וצריך לדעת גם לעמוד בו, זה עניין של כמו שאומרים חישול, דבר שנבנה אבל. טוב חבר'ה, אני אחזור איתכם משהו כמו עוד 2-3 דקות, אני אחזור ואמשיך להיות איתכם. אני מלווה אתכם בכל העסקה. טוב חברים, שימו לב עכשיו את ההתפתחות, את העוצמות, בדיוק מה שדיברתי כאן, אזורי הרמה, איך הכוח חוזר. הגענו לאזור שהוא אזור יחסית קריטי, אזורי רמת ההתנגדות. אני כאן צריך קצת לבחון את הדברים ורוצה לראות אם באים מוכרים, כי מבחינתנו הנקודה היא חשובה מאוד. אוקיי, שימו לב, צעירות זה אזור ההתנגדות כאן, אני רוצה לראות האם באים קונים או מוכרים, כרגע אין מספיק כוח, אין עוצמה למעלה, אוקיי, אני לא רואה את הפריצה הזאת, את העוצמות מעל, אבל אני אמתין כדי לראות את זה, האם זה בא. טוב, נחזור בעוד מספר דקות, נראה את התמונה כבר. טוב חברים, שימו לב, אני רואה כאן שתי דברים. אחד, תראו כמה הרמה כאן חזקה, איך אנחנו נבלמים עליה, אנחנו לא שוברים אותה מטה. בנוסף, הדקס מראה לנו עדיין כאן עוצמות כלפי מעלה, אפשר לראות את זה. שימו לב את האירו דולר, האירו בעצם יש לו תנועה נגדית, האירו דולר נחלש, אפשר לראות את זה וזה טוב לנו לדקס, האירו דולר נחלש, ושהאירו נחלש, הדקס בדרך כלל עולה, אבל כמו שאומרים יש כאן את ההתנהגות גם ההפוכה של ארצות הברית, אוקיי? אבל זה עדיין נראה בסדר, עדיין אני כאן רואה מומנטום של ארצות הברית עם בלימה על הרמה, יש לה לפחות, אני רואה כאן את עד אזורי הבולינגר כאן להתמך, אוקיי, אני רואה כן שאנחנו ממשיכים לעלות, אירופה דווקא נראית מעולה כרגע, אירופה נראית חזק מאוד, אוקיי, לסקלפ, הרבה יותר מארצות הברית אגב,
זו הייתה בחירה מעולה לקחת את אירופה ללונג ולא את ארצות הברית ללונג. אוקיי, שימו לב איזה עוצמות יפות באות באירופה כרגע. זה מעולה לנו. עסקה יחסית שמתמשכת משהו כמו 3/4 שעה, חצי שעה, 40 דקות, בסדר. זה בהחלט עסקת דיי טרייד, אמנם קצת יותר ארוכה מהרגיל, לא עסקה של כמה דקות, אבל אלה הדברים שאתם צריכים לעבוד בדיי טרייד. הנה שימו לב את ארצות הברית, ארצות הברית מתחזקת, היה כאן הטיה קלאסית של כסף חכם. אני כאן רואה את הכוח, שימו לב איזה היבלמות על הרמה, דוגמה קלאסית שתהיה עכשיו ב4 שעתי, שימו לב את הבלימה, מה שאמרתי לכם מקודם בתחילת העסקה, אוקיי, בלימה, ירידה מתחת, תפיסה של סטופ לוסים כאן בצורה מאוד מאוד ברורה, אוקיי, ובעצם התכנסות של מחזורים גבוהים, כוח קנייה שאוסף כאן, ירידות בסטרגלין, ירידות אנמיות, ובעצם התמחות על אזורי בולינגר, ומפה בעצם מתחיל בעצם שינוי, כמו שאומרים, שינוי הטרנד, בלימה על הרמה, ובעצם מכאן מתחילים לחזור עוד הפעם עכשיו הקונים. אני מקווה שהטרייד שלנו ככה יניב לנו בהחלט תנועה יפה, נראה כרגע טוב. ברגע שכאן האירו ישבור כלפי מטה, וזה עוד עסקה שמי שרוצה לקחת על האירו באזורים האלה יש לו גם את האפשרות. אני מניח שככה אתם תראו את הדקס נותן עוד מהלך חד למעלה. אוקיי, כמובן שצריך להיות קורולציה עם ארצות הברית. הנה הגענו כאן לאזורי הבולינגר, בגלל זה אנחנו ככה נבלמים. הנה, ממש האירו דולר כאן אוטוטו לפני שבירה. אנחנו נראה עכשיו את הדקס מתחזק ברגע שהוא ישבור כלפי מטה. ובנוסף שימו לב את ארצות הברית, אם ארצות הברית כאן עכשיו תתחזק, בכלל זה יהיה מבחינתנו תענוג, יהיה כאן כמו שאומרים דאבל השתלבות אחת של ארצות הברית, השתלבות שנייה של האירו. מאוד טוב לנו. חבר'ה, זה כל הדברים שאתם לומדים בקורס, כל הטכניקות, כל התזמונים, איפה לקנות, איפה לממש, כל התנהלות הטרנד, כל החדרי מסחר, יום שאנחנו מבצעים, זה בדיוק מה שבעצם אנחנו רוכשים כאן מבחינת כלים ללימוד. פשוט כאן אנחנו עושים את זה הלכה למעשה בתוך חדר מסחר, וזה בעצם המטרה, ליצור איתכם המון פרקטיקה, שתיצאו סוחרים טובים לשוק, אוקיי, להעלות בעצם את הרמה שלכם מבחינת מסחר. זה מתאים גם לחבר'ה המתחילים, גם לחבר'ה המתקדמים יותר. זהו, אני ככה שמח לראות את כולם בתוך החדר מסחר, עושים את הדברים, באמת יוצאים בסופו של דבר עם כלים וטכניקות וצועה, וזה הכי חשוב. טוב חבר'ה, מה שאני עושה כרגע, מכיוון שאנחנו כאן על אזורי רמה, ואני רואה כאן התמהמהות, אני מחליט באזורים האלה כרגע, לסגור את הפוזיציה, אוקיי? לסגור את הפוזיציה במרקט. אוקיי, אנחנו עם רווח בסופו של דבר של 393 יורו, לערך 400 ומשהו דולר, מסיבה פשוטה, אני לא רוצה להכניס אתכם קודם כל לשבת, זה אחד, אני לא אוהב להיכנס לעסקאות כבר לתוך שבת. 2, אני מתחיל פשוט לראות שאזורי רמת ההתנגדות כאן
קשה לה להיפרץ, אוקיי, בשערי סגירה, רציתי לראות את זה ממש באזורים האלה. אני לא אומר שזה לא יכול לקרות ולא נראה את זה, אבל כרגע אני מעדיף לא להיכנס לעסקה לתוך שבת. כמו שאומרים, לקחנו את הרווח היפה היומי, קרוב ל-400 יורו, שזה בהחלט מכובד. צריך גם להיזהר, שלא לחילופין נהפוך עסקה טובה לעסקה כושלת. זהו חבר'ה, אנחנו נמשיך בטריידים היומיים שלנו, בעסקאות הסווינג. שיהיה לכולם שבת שלום, ואנחנו נשתמע שבוע הבא.